הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני, ירשו אדוני בעוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו בני יעקב בחירה, הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמידה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותיו מתי מספר, כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תראו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף, הנו בכבל רגלו, ברזל בנפשו. עדת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו, הוא מושל בכל קניינו, לאסון שריו בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מרו את דברו, הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם, שרת ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב, קינים בכל גבולם.
נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם, ויח גפנם ותנתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה, וילק ואין מספר, ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם, ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבתם כושל. צמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם, פרס ענן למסך, ואש לעין לילה. שאל ויבש אליו, ולחם שמיים ישביעם, פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו בששון, ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים ירשו, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצור.